אנחנו אקולייף באקו 99 FM, לוחם השייטת רב סמל ניר קריצ'מן מחדרה, נהרג באפריל 2002 בהתקלות מול מחבלים ליד שכם, במהלך מבצע חומת מגן. במהלך שירותו לקח חלק בפעילויות מבצעיות רבות, ביניהן ההשתלטות על ספינת הנשק קרין A. ניר נפל 3 חודשים לפני סיום השירות. אני רוצה לומר שלום לפניאל קריצ'מן, אביו של ניר, צהריים טובים. צהריים טובים גם לך. להיות לוחם בשייטת דורש הרבה מאוד אהבה לים. ספר לנו קצת על החיבור שהיה לניר עם הטבע. אנחנו משפחה שמטיילת הרבה. כל מה שאני זוכר מהילדות של הילדים זה טיולים, טיולים וטבע. כך שים... זה חלק מהחיים שלכם. ממש, ממש. ספר לנו קצת גם על השירות של ניר בשייטת. לוחם בשייטת משרת 4.5 שנים. ניר הצליח לשרת 4 שנים ו3 חודשים, ואז נהרג בהתקלות מול מחבלים, 2002. בימים אלו זה בעצם 11 שנה שהוא לא איתנו. כן. בעצם הצוות שלו היה צוות הוותיק, והם קיבלו על עצמם לעשות מה שהיום כוחות הביטחון יודעים לעשות, ואז מדינת ישראל לא כל כך הייתה ערוכה, ובעצם התנקזו אליהם פעילויות רבות. וספר לנו גם על החיבור של ניר לטבע, זה לא היה משהו שהוא עשה רק בצבא. ממש לא. ניר היה חוזר מהים שקשור מאוד מאוד לצבא, מתארגן, והולך לים פה בחדרה, לחוף של המועדון הימי, לקחת סירה, להפליג, לשחות, להיות עם החבר'ה. ים זה היה, היה ים של הצבא והים ים של האזרחות. זה, בלי ים זה, זה לא ניר. ילד ים. זה ממש ככה. Okay. הוא היה צולל, הוא היה... כל מה שיש לנו גולש, גלישת רוח. בצבא, למשל, הוא הביא את הקייק חתירה שלו, וכשהיה לו זמן היה יוצא לשם לים וחותר. מלא דברים שקשורים לים. גם הדרך שבחרתם להנציח את ניר מחוברת לטבע, לקהילה וגם לים. כן, אחת ההנצחות זה משט ימי שאנחנו עושים מדי שנה, שזה ביום ההולדת של ניר, בחוף הים בחדרה, בחוף של המועדון הימי. אנחנו עושים משט, אפנינג מאוד מאוד גדול, בשונה מהרבה ימים עצובים, יום שהוא שמח, יום שמרכז מאות שייטים מכיתה ה'-ו' ומגיעים במפרסיות לתחרות שייט בחוף, אלפי אנשים, חלקם שהכירו את ניר והמונים שלא הכירו אותו. אפנינג משמעותי, שזה יום ים ככה שונה מכל הימים בחוף, ובאווירה שמתאימה לניר ולחברים שלו. וגם עבודה עם הקהילה. כן, כן. אנחנו תרמנו גם באמצעות אחרים שעזרו לנו לאסוף כספים, סירה על שמו במועדון הימי. הסירה מיועדת, סירה יקרה מאוד, מיועדת לבטיחות לנוער, והצלחנו בצורה כזו להגביר את הפעילות הימית של נוער במועדון הימי, ולחבר הרבה מאוד נערים, חלקם כאלה שקשה להם בבית הספר, וצריכים אווירה שונה אחרת כדי להתעשת ולהגיע לעצמם. אנחנו, הפוקוס שלנו זה השקעה בנוער. ספר לנו קצת גם על עמותת נירים. עמותת נירים בעצם היא רבים של ניר, הרבה ניר, okay. או ניר וים. עמותת נירים שמה לה למטרה בעצם לתת הזדמנות שנייה לנוער שלא שרד במסגרות הרגילות. יש לנו כפר נוער שהוא מצפון לאקו, ויש לנו פעילות קהילתית ברחבי הארץ, נקראת נירים בשכונות, שזה בעצם מעין תנועת נוער לנוער שצריך עזרה והזדמנות שנייה ותמיכה בקהילה, וזה אומר שעשרות אנשים מחוברים כמדריכים, כצוות בפרויקטים האלה, ומשקיעים כל המרד שלהם בתוך הפעילויות האלה. מבחינתי זו ציונות של שנות ה-2000. בהחלט. המון המון לב, המון המון הצלחות, המון המון דברים שהם פשוט מחממים את הלב, ולהציל אנשים שככה במערכות הרגילות לא כל כך שרדו. כן, לעזור להם. כן. זו הדרך שבה אתם בחרתם להנציח את זכרו של ניר, ואתם עושים עבודה חשובה מאוד. אני רוצה להודות לך מאוד על השיחה הזאת, פניאל קריצ'מן, אביו של רב סמל ניר קריצ'מן, זכרו לברכה. תודה רבה לך. תודה לך. להתראות.